חדשות הצחוק. חדשות הצחוק. התוכנית שבה כולם צוחקים ונופלים בצחוק. קובי משולם. בוז! יאללה. שלום, כאן חדשות הצחוק. בפרק שלנו התארחו קובי גרטווד, ג'וני ג'מייקה וצאוי בקסטר שוטן. מה מתאים לי באוזניה? קובי גרטווד מת מניסיון התאבדות? אוי, האנשים האלה. אוקיי, קובי גרטווד. מה? ג'וני ג'מייקה מת? מה הוא טבע? אוקיי. וטלי בקסטר שוטן נמצא מתה בספינת הענוגות? איזה כיף היה לה. איזה כיף, מדהים, פשוט מדהים. אוקיי, סיימנו עם הזמן. יאללה, בבקשה, עכשיו בסדר. אוקיי. נתחיל בבדיחה על פרסי. מה אומר הרצל? אם תרצו, אין זו אגדה. מה אומר פרסי? אם תרצו, אין. תודה רבה לכם. למה פרסי רודף אחרי האמבולנס? טוב, זו בדיחה ישנה. זה דיסקו חינם, מה אתם לא מבינים עברית? אוקיי. גרוזיני. מה זה גרוזיני שחוטף מכות? הריבוע הכחול. צחקים. ביי. הומור שחור. יוסי אומר לחבר שלו, נו מה נסגר? יוסי אומר לחבר שלו, אח שלי בן 2 והוא הולך מגיל שנה. החבר, בטח הוא מה זה עייף. ביצה קשה. לא. דני והתותי. אמא, לתותים יש רגליים? לא חמודי. שיט, שוב אכלתי חיפושית. איך נפלו גיבורים? שמו להם רגל. קורע. אוקיי, עכשיו קבלו את האלופה שקד! זה קצר היום. משולם! שלום, כאן חדשות הצחוק. היום נתחיל. לך כבר. היום נתחיל בבדיחות על בצע. ברדיו. אוקיי. היום נתחיל עם בדיחות על בית ספר. תקשיבו, שיעורי תנ"ך. המורה שואלת את איזשהו ילד, היכן מת משה רבנו? ילד בשם גאונה. בעמוד 32. אוקיי, בדיחה על הבית ספר. אוקיי. מורה. רגע. הבנתי, בסדר, אני אחר כך אקנה לך שווארמה ישמן. אוקיי. בדיחות על בית ספר, מורה אומרת, תלמידים, שקט! אני מרגישה פה כמו שוטרת. אריק אומר, אולי זה בגלל השפם. אולי. שנייה, אני מכבה את הרדיו עוד פעם. לא. כן, זהו, הוא רק מדמם. שנייה, אני אנקי את הדם. אוקיי. אז... שטאפ! יש פה. תקשיבו. זה ממש קל. תלמיד ומורה. המורה שואלת את התלמיד, אני יפה באיזה זמן זה? אני יפה
הווה או עתיד? התלמיד עונה, אין זמן כזה. אז תגידי. וואו! תודה רבה שתקו ילדים! אוקיי, המורה ודני. המורה שואלת את דני, אני רוצה שתסביר לי למה איחרת. והפעם את האמת. אל תשכח שסבתא שלך נפטרה פעמיים. נפטרה פעמיים, הייתם מאמינים? טוב, עכשיו נחזור לקובי משולם. תתגברו לו נורא. קובי משולם! תקשיבו, מה זה צריך להיות? אני פה מחרבנת בלי סוף! היי! קדימה לעבודה! היעדר, יא קקה. אנחנו מצטערים, פשוט תינוק. נו, מה נסגר עם העניינים האלה? אוקיי. שנייה, יש לך חרה על הראש. את חרא. קדימה, תמשיך. מה זה, העניינים האלה לא מסתיימות. איך אני מבטל את החרא הזה? חכה, שנייה, תביא לי. מה זה הקקי הזה? די! די! איך קקי של ציפור! נו, תספר. טוב, אורה. אוקיי, די! פוס, תקריא. מי שיודע, איך מזהים ברז מרוקאי? אבל הם מחממים מהר, תגליש. איך מזהים מטוס גרוזיני? איך מזהים? לפי השערות על הכנפיים. הגרוזיני שודד בנק. תרימו את הידיים או שאני מרים. בום. יס קקה. מורה, מה אתם מבינים פסוק? ויעמוד דוד בשערי ירושלים. תלמיד שדוד היה שואל של ביתר? אולי, איך תדעו? כל יכול להיות. מורה, כשאני הייתי בגילך, ידעתי את שמות של כל הנשיאים ושל כל ראשי הממשלה. המורה, נכון, כשאת היית בגילי, היו רק 2 נשיאים וראש ממשלה אחד. המורה, לא, המורה, תלמידים! עשיתי את זה. לא. באיזה חודש מורה, באיזה חודש פסח? מה אתם נרדמים לי פה? מיד! מה זה, תתעוררו! חוצפה! פשוט קקה. תלמידים האלה. פשוט לא יאמן, אין. אוקיי. המורה. אתם יודעים באיזה חודש פסח? תלמיד. לא ידעתי בכלל שפסח בהיריון. לא מצחיק. וואו! שלוקח אותי אחורה! וואו!